Parashat Chukat, Sefer Bamidbar, Perek Yud Tet. וידבר אדוני אל משה ואל אהרון לאמור, זאת חוקת התורה אשר ציווה אדוני לאמור, דבר אל בני ישראל ויקחו אליך פרה אדומה, תמימה, אשר אין בה מום, אשר לא עלה עליה עול. ונתתם אותה אל אלעזר הכהן, והוציא אותה אל מחוץ למחנה, ושחד אותה לפניו. ולקח אלעזר הכהן מדמה באצבעו, והיזה אל נוכח פני אוהל מועד מדמה שבע פעמים, ושרף את הפרה לעיניו, את עורה ואת בשרה, ואת דמה על פרשה ישרוף. ולקח הכהן עץ ארז, ואזוב ושני תולעת, והשליך אל תוך שריפת הפרה, וחיבס בגדיו הכהן, ורחץ בשרו במים, ואחר יבוא אל המחנה, ותמא הכהן עד הערב. והשורף אותה יכבס בגדיו במים, ורחץ בשרו במים, וטמא עד הערב. ואסף איש טהור את אפר הפרה, והניח מחוץ למחנה במקום טהור, והייתה לעדת בני ישראל למשמרת, למי נידה חטאת היא. וכיבס האוסף את אפר הפרה את בגדיו, וטמא עד הערב, והייתה לבני ישראל ולגר הגר בתוכם, לחוקת עולם. הנוגע באמת לכל נפש אדם וטמא שבעת ימים, הוא יתחטא בו ביום השלישי וביום השביעי יטהר, ואם לא יתחטא ביום השלישי וביום השביעי לא יטהר. כל הנוגע באמת בנפש האדם אשר ימות ולא יתחטא את משכן אדוני טמא, ונכרתה הנפש ההיא מישראל, כי מי נידה לא זורק עליו, טמא יהיה עוד טומאתו בו. זאת התורה, אדם כי ימות באוהל, כל הבא אל האוהל, וכל אשר באוהל יטמא שבעת ימים, וכל כלי פתוח, אשר אין צמיד פתיל עליו, טמא הוא. וכל אשר ייגע על פני השדה, בחלל חרב או במת, או בעצם אדם, או בקבר, יטמא שבעת ימים. ולקחו לטמא מעפר שריפת החטאת, ונתן עליו מים חיים אל כלי. ולקח אזוב וטבל במים איש טהור, והיזה על האוהל ועל כל הכלים, ועל הנפשות אשר היו שם, ועל הנוגע בעצם או בחלל, או במת או בקבר. והיזה הטהור על הטמא ביום השלישי וביום השביעי, וחיטאו ביום השביעי, וכיבס בגדיו, ורחץ במים, וטהר בערב. ואיש אשר יטמא, ולא יתחטא, ונכרתה הנפש ההיא מתוך הקהל, כי את מקדש אדוני טמא, מי נידה לא זורק עליו, טמא הוא. והייתה להם לחוקת עולם, ומזה מי הנידה יכבס בגדיו, והנוגע במי הנידה יטמא עד הערב. וכל אשר ייגע בו הטמא יטמא, והנפש הנוגעת תטמא עד הערב.